אני רוצה לתת לכם חמישה כללים, כללי זהב להצלחה. הכלל הראשון זאת מחויבות ונחישות, אני מיד אפרט. הכלל השני זה ספציפיות ומודיעין מדויק. הדבר השלישי זה מצוינות. הדבר הרביעי עבודת צוות, והדבר החמישי קשיחות מנטלית. ואני רוצה לפרט טיפה, למה אני מתכוון? קודם כל בנושא של מחויבות, אם יש לכם איזשהו חלום, לדוגמה להתקבל לסיירת מטכ"ל, קחו את הסמל של היחידה, תרשמו לכם על דף באותיות גדולות סיירת מטכ"ל, שימו את זה ליד המחשב שלכם, כדי שתהיו כל הזמן ממוקדים ובפוקוס למטרה שלכם. תהיו מוכנים לעשות כל מה שצריך בכדי להגשים את המטרה הזאת. הדבר השני זה ספציפיות. אם אני רוצה להגיע לסיירת מטכ"ל, אני צריך לאסוף את כל המידע, מה זאת היחידה הזאת, לקרוא ספרים, לקרוא מידע, מה מחפשים במיונים. אז אם לדוגמה, מבחינה פיזית, אני צריך להתאמן על דיונות, כי זה מה שמחכה לי במיונים, אני מתאמן על דיונות. לא רק, אני נותן רק דוגמה. הדבר השלישי זה מצוינות, ופה אני רוצה להדגיש, להבדיל מהצטיינות חד פעמית, מצוינות זה בעצם להצטיין לאורך זמן. כלומר, אם השגתם איזשהו הישג, עברתם יום סיירות לדוגמה, אתם לא מורידים רגל מהגז, אתם ממשיכים להתאמן חזק מאוד. אם עברתם גיבוש, אתם ממשיכים להתאמן חזק מאוד, כי מחכה לכם הגיוס. ודרך אגב, אפרופו מטכ"ל, מי שיסיים מסלול בסיירת מטכ"ל, ילמד שאחרי מסלול מתאמנים אפילו יותר קשה מאשר במסלול. הדבר הרביעי זה עבודת צוות. אתם הולכים להצליח יחד עם עוד אנשים. לכן חשוב מאוד שבמקביל לכך שאתם שואפים למצוינות, תעשו את הסביבה שלכם גם מצוינת. תשפיעו על אחרים, תעזרו לאחרים, תהיו חלק מהצוות. זה דבר מאוד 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 חשוב למי שמוצא להצליח בחיים ובעיקר בצבא. הדבר האחרון זה הקשיחות המנטלית. אתם צריכים להיות חזקים פה בראש. למה אני מתכוון? אם לא הלך לכם, אם נכשלתם באיזשהו תרגיל או באיזשהו מיון, אתם רוצים להיות לוחמים, אתם לא נשברים. הדברים הקטנים או הגדולים האלה הם כפות וזה קשה, אבל אם אתם קורצתם מהחומר של לוחמים ואתם באמת רוצים להצליח, כלל הזהב הוא שאתם נשברים, אתם קמים על הרגליים, אוספים את עצמכם למטרה הבאה. עוד פעם אני חוזר חמשת הכללים. הראשון זה מחויבות ונחישות. הדבר השני זה ספציפיות ומודיעין מדויק. הדבר השלישי זה עבודת צוות. הדבר הרביעי מצוינות. והדבר האחרון קשיחות מנטלית. שיהיה לכם הרבה בהצלחה.